אנחנו במסעדת אבו אנטר בדלית אל כרמל. זה אחת המסעדות המאוד מיוחדות עם שפע של סלטים טובים ובשר טעים, מאוד מומלץ, מאוד מומלץ. עוד לא הזמנו, פשוט סידרו לנו שולחן. הם לא רוצים להכניס אנשים פנימה, גם אם יש שולחנות, אם הם לא עומדים בסטנדרט של שירות. סטנדרט של שירות, המשמעות שמרגע שהתיישבת ואתה מזמין משהו מהתפריט, אתה צריך לקבל אותו מהר. אז לכן הם מעדיפים שאנשים לא ישבו ליד שולחן ריק. אבל במקרה שלנו, מאחר והיה קר בחוץ, אז הוא אפשר לנו לשבת. אנחנו מחכים לעוד זוג שיבוא, ואז אנחנו נעשה הזמנה. אז שיהיה רק טוב. ביי, והחיים הטובים.